סיפורם של שני אחים, אליעזר ויצחק, ואנחנו עם סמל ראשון, אליעזר ספקטור. שלום אליעזר. שלום, מה נשמע? בסדר, מה שלומך? הכל בסדר. אז איך זה שכל המשפחה, גם עליתם ארצה מדרום אפריקה, נכון? אז אני לא עלינו עם כל המשפחה, זה רק שני אחים כרגע שעלו. יש בן דודים, ויש בן דוד שלי פה, וכמה נכונים. המשפחה שנמצא רק בארץ. וכשאתה מחליט לעלות ארצה ולהתגייס, אחיך כבר יודע שהוא גם מתכוון לעשות את זה? עוד פעם? כשאתה מחליט לעלות לארץ, לישראל, ולהתגייס לצה"ל, אחיך הקטן גם יודע שהוא מתכוון לעשות דבר כזה? כן, גדלנו בקטע כזו. גדלנו במשפחה ציוני ממש, והיה דיבור ללכת לצבא המון בחיים. ושגדלנו, אני חושב, האח קטן הוא היה יותר חזק הזה, שהוא הופך להיות לוחם בצבא. ואני עליתי קודם, אחרי הישיבה, אמרתי, אני רוצה גם לתת טיפה בחזה לארץ, שפשוט עזר אותי עם החיים והכל, ואני רציתי להיות קישורים פה. אמרתי, כדאי שגם אני אעשה את הצבא. וזה הכוונה באמת. במשך 5 שנים קודם אני כבר התחנתי תוכנית להגיע לארץ לעשות גיוס. ואיפה אתה משרת היום? אני משרת היום בפלוגת וולקן, בגדוד 77, בחטיבת 7. בתור נהג טנק. נהג טנק, אתה אוהב את התפקיד של הנהג? כן. וכמה זמן עוד נשאר לך לשרת? נשאר לי פחות מ3 חודש, באמת, ואני כבר נשארתי כמעט 2.5 שנים. אז אתה ממש עוד רגע מחוץ לאזרח משוחרר. כן. הנה, בוא נצרף את אחיך, את סמל יצחק ספקטור. שלום, יצחק. מה נשמע? שלום. שלום. כמה זמן לא פגשת את אליעזר? פשוט קצת זמן. הוא התכנס לפני שאני, פשוט אנחנו היינו אותו פשוט מתי אני עליתי לגדוד ג'ויים שלי, כל החטיבה. תגידו, איך ההורים שלכם עם זה ששניכם בישראל, שניכם משרתים בצה"ל, הם מקבלים את זה במה שנקרא בסבבה? כן, הם סבבה, זאת הם אוהבים בשביל שאני לא אכנס ביחד, הם ממש שמחה שאנחנו ביחד בתוך החטיבה. זה גם קטע, אתם שניכם באותה חטיבה, נכון אליעזר? כן. פשוט שמו לב... ואיך זה שאחיך הקטן איתך באותה חטיבה? אתה כמו בית ספר, שבבית ספר אתה בכיתה ג' והוא בכיתה א', אתה צריך לשמור עליו כל הזמן, לא? זה לא עובד כזה, בגלל שאנחנו בתוך שתי התפקידים משונה, הוא בהנדסה קרבי, אני בטנקים, אנחנו לא כל כך פוגשים אחד ושני, אבל היה ממש מצחיק ששמנו לב שאנחנו באותו תרגיל גדול של התרח"ט 7, שקרה לפני כמה חודשים. כן. וזה היה באמת מטורף לעשות את התרגיל הזה, וזה היה ממש כבוד גדול. וזה באמת תמונה יפה שיצא מזה. כן. סמל ראשון אליעזר ספקטור וסמל יצחק ספקטור, לצערי נגמר לנו הזמן, אבל נהניתי מאוד. תודה רבה לכם ויום משפחה שמח.